אוקיי, ונעבור עכשיו לפינתנו האהובה עלינו, עם לי אליהו, פינת האוכל. אהלן לי, מה קורה? אהלן בנות, מה המצב? מעולה. אצלנו מעולה, הבטן כמובן מקרקרת. מה יש לך להציע לנו לאכול ואיפה הכי משתלם לקנות? אז ככה, הייתי בקפיטריות השונות ונפתח לי התיאבון רק מהריח. אז כדי להרגיע ככה את הבטן, קניתי לעצמי סנדוויץ' פסטרמה. אבל כמובן קודם בדקתי איפה הכי משתלם לקנות. הבנתי. אז קודם כל, אני מקווה שהסנדוויץ' היה שווה והיה טעים. ממש. ובואי תספרי לנו קצת באמת על הקפיטריות, מה יש שם, מה הם מציעים. אוקיי, אז נתחיל עם קפה אליט. יש שתי קפיטריות שנמצאות בבניינים 54 ו-1. הקפיטריות קטנות, התור די ארוך, וזמן, כאילו, זמן המתנה הוא בין 15 ל-20 דקות, זה ארוך. אבל יש הרגשה ביתית, והמוכרים נחמדים ואדיבים. סטודנטים כמובן. ברור. אוקיי. אז המבחר, בוא נדבר על המבחר אצלהם, הוא לא גדול במיוחד, אבל הסנדוויצ'ים שלהם נראים איכותיים וטעימים, והשתייה החמה שלהם, יש להם אחלה מבחר, וכמובן שוקולדים ומאפים וכאלה. אז אחר כך הלכתי לבניין 3, וכבר איך שאתה נכנס לבניין 3, אתה מריח את הריח הטוב של האוכל וזה, זה משהו, והיתרון שלהם זה שהם מרגישים ארוחת צהריים מאוד מגוונת, יש אפשרות גם לבשרי וגם לצמחונים שבינינו יש צמחוני. יש הרבה מקומות ישיבה בפנים וגם בחוץ, ויש אפשרות לנטילת ידיים ושירותים צמודים. אוקיי, מה נוגע לזמן ההמתנה? אז ככה, בניגוד לקפיטריות הקודמות, זמן ההמתנה הוא קצר, והתור מתקדם במהירות וביעילות. אוקיי, זה נשמע ממש מעולה. עשית לי, איך שאומרים, קצת רעב. כן, הסנדוויץ' שקניתי הוא משם. מה קורה עם בניין 52? יש שם בעצם את הקפיטריה הראשית? כן, אז הקפיטריה הזאת משרתת בעיקר את החבר'ה שלומדים בקמפוס תחתון. בשבילנו זה לא כל כך רלוונטי. יתרון שלהם זה שהם פרוסים על שטח מאוד מאוד גדול, וזה בעצם מאפשר יותר עובדים, וככה התורים יותר קצרים. והאוכל שם הוא חלבי, יש להם פיצות, פסטות, סלטים. ראיתי עכשיו הכניסו מרק וקישים וכאלה, זה משהו טוב כאילו. אוקיי, ומה הולך עם בניין 55? נראה שגם שם לא הולך רע. כן, יש שם קפיטריה שהיא די חדשה. המקום הוא בעצם חצי סוג של בר בריאות כזה, שיש שם הרכבת סלטים ובייגלים וכל מיני כאלה, וחצי השני זה אוכל קצת יותר עממי, בשרים, מלא, שקשוקות וכל מיני כאלה. עכשיו, התורים שם הם די סבבה, לא ארוכים במיוחד, ואפשר לשבת במקום. אוקיי, אז דיברנו על האוכל. בואי נגיע לעיקר שזה בעצם המחירים. איפה הכי משתלם לקנות ומה? אוקיי, אז את הסנדוויץ' הכי זול תוכלו למצוא בקפה אליט. אבל אם אתם רוצים סנדוויץ' בשרי, אז הכי זול זה בבניין 3. אנחנו מעדיפים. כן. עכשיו, הסלט והמרק הכי זולים אפשר למצוא בבניין 7. שתייה חמה, תתפלו לשמוע. כולם חושבים שזה 52, אבל דווקא בבניין 3 הוא הזול ביותר. לטוסטים יש פחות או יותר מחיר אחיד, בין 10 ל-12 שקלים, וגם למאפים, בין 6 ל-7 שקלים. אוקיי, תודה רבה לי, בהחלט מועיל. יש לי הרגשה שאיך שמסתיים השידור, אני ואלה הולכות לטרוף איזה סנדוויץ'. לא, נשמע לא רע בכלל. תודה רבה, ושיהיה בטבע. תודה. תודה, ואנחנו נעבור לשיר, אני אוהב שוקולד, של הכבש ה-16, שיצא לראשונה בשנת 78. גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה אני אוהבת ימי הולדת ושקיות עם דברים טובים ואת השמש ואת הירח וגם כמה כוכבים אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתם את האביב ואת מה שעכשיו אני אוהב את גלים בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם הגומות אני אוהב את אמא ואת אבא גם ואת שולה הגננת ואת הדודה מריאן אני אוהב את סבא ואת סבתא אני אוהב את אחותי אבל אחי
ראש בראש. הגענו לפינה האהובה עליי ביותר, החידון. אנחנו פה עם מעיין, שתשאל כמו בכל שבוע את השאלות הכי מגניבות שיש, עם סטודנטים שישיבו על שאלות. אהלן מעיין. שלום יעלה, שלום נטלי. שלום שלום. אוקיי, אז ככה, אז היום איתנו על הקו מאור אהרוני, שהוא סטודנט שנה ב' לקרימינולוגיה וסוציולוגיה, ותאיר ביידני, שהיא שנה ג' לכלכלה ומנהל עסקים. שלום מאור. מאור? כן, שלום. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. אוקיי. ותאיר גם איתנו? כן, כן, מה קורה? בסדר, אז ככה, מהלך החידון... אוקיי. מאור, אתה יכול גם ללכת למקום קצת יותר שקט? אני אשתדל, אני מחפש מקום יותר טוב. עכשיו יותר רגוע? אצלך בסדר? אולי תאיר צריכה קצת למצוא את מקום יותר שקט? אני במקום ממש שקט. אוקיי. רק נציין שהפרס לזוכה זה בחירת השיר הבא. נכון, אז בוא מאור, תגיד לנו איזה שיר אתה רוצה במידה ותזכה. כאלה לחורף כזה קריר, אני רוצה את חום יולי אוגוסט. של סינרגיה. של סינרגיה, כן. יפה, ותאיר איזה שיר את רוצה? את דון קישוט. אוקיי, מעולה. אני אשאל כל אחד מכם 5 שאלות בתורו. במידה ויהיה תיקו, נעבור לשובר שוויון. בסדר? אין בעיה. אוקיי, מאור, נתחיל איתך. בניין 55, איזה תואר הכי מזוהה איתו? הנדסאים. לא, בקיצור, טעות. זה טעות והתשובה היא אדריכלות. בקיצור, נכון. אוקיי, תאיר, השאלה שלך. איזה חברת אוטובוסים עיקרית מפעילה פה את הקווים למרכז? אפיקים. נכון. אוקיי, מאור, השאלה שלך, כמה בניינים יש בקמפוס התחתון? 51, 2, 3, 4, 5. תאיר, עכשיו השאלה שלך, זה קצת קשה, אבל זו שאלה שכולם חייבים לדעת. מי נשיא המרכז האוניברסיטאי? אני מוסי? לא יודעת. דוקטור משהו. בקיצור, טעות. אני אגלה אבל כי זו שאלה שצריכים לדעת. התשובה היא פרופסור דן מיירשטיין. מאור, זה לך. באיזה שנה הוקם המרכז? זה גם שאלה קצת קשה. אני משער 92. לא? בקיצור, טעות. התשובה היא 1982, זה גם צריך לדעת את זה. תאיר, זה שלך. איך נקרא סמסטר שמתחיל בפברואר? מאור, זה שלך. מה מספר הבניין שבו ממוקמת הספרייה, וכמה קומות יש בה? בניין 9 ויש בו 3. 4. תאיר, זה שלך. איזה מהתארים הבאים לא לומדים במרכז? יש פיזיותרפיה, מדעי התזונה, משפטים, מדעי ההתנהגות, או ביולוגיה מולקולרית? משפטים? תחזרי בבקשה עוד פעם על התשובה. משפטים. אוקיי, מאור, זה שלך. מה מספר הטלפון של המרכז? זה שתמיד מתנגן? 1-800. לא יודע. התחלת נכון, תנסה עכשיו עוד. שנה ב' זה קשה, לא זוכר. אפשר לעזור לו? 660, 660. זה הולך ליעלה.
בקיצור, טעות. אוקיי. תאיר זה שלך. מה מספר הבניין שבו ממוקם בית ספר לתקשורת? 21. תאיר פה על הגל, אה? אוקיי, סיימנו את כל 10 שאלות, עכשיו בחישוב מהיר. אני חושבת שתאיר ניצחה. ולכן נשמע את השיר שאת בחרת, שזה דון קישוט. תודה רבה למתמודדים שלנו. זה הכוונה. ג'נטלמן. תשים את השריון בתוך תיבה, כבר לא מתים יותר מאהבה. לדולציניה יש שיער סיבה, וכל הגיבורים הלכו אל הצבא. לדולציניה יש שיער סיבה, וכל הגיבורים הלכו אל הצבא. דון קישוט, אתה יכול לנוע, יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט. תשתול כמה חבצלות בגן ותשלם את המיסים בזמן. המלך מת ועל כתרו נפל, וכל המלחמות עכשיו זה על חשמל. המלך מת ועל כתרו נפל, וכל המלחמות עכשיו זה על חשמל. דון קישוט, אתה יכול לנוח, יש כל כך הרבה תחנות רוח. אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט.